עיריית מודיעין מכבים רעות, אגף תרבות ואירועים, תרבות יהודית, מזמינה אתכם, תושבים, לבוא ולהצטרף אלינו למסע וירטואלי בעיר מודיעין מכבים רעות. עיר העתיד, העיר שהוקמה לפני אלפי שנים, וכמו שיודעים לומר, עם שאינו יודע את עברו, ההווה שלו דל ועתידו לוט בערפל. אז בואו תצטרפו אלינו מהאייפון, מהמחשב, מהטלוויזיה, ונצטרף לציור וירטואלי בעיר שלנו, עיר העתיד, העיר הכי יפה בארץ, מודיעין מכבים רעות. שלום, כאן דוקטור אייל דוידסון, ואני מזמין אתכם לסיור ביחד איתי, סיור וירטואלי במודיעין וסביבותיה. אמנם וירטואלי, אבל סיור. מודיעין היא עיר העתיד, אבל העתיד הזה מחובר עמוק לשורשים שלו בעבר, אל תקופות עתיקות, תקופות שמתחילות בתנ"ך, ממשיכות אל תקופת הבית השני, אל התקופות שאחר כך ועד העת החדשה. ואנחנו היום בסיור שלנו נטעם מעט מאוד מהאתרים המעניינים שיש בעיר הזאת ובסביבותיה. אנחנו רוצים להודות מאוד למחלקת תרבות ואירועים מורשת יהודית של עיריית מודיעין מכבים רעות, ולאחל לכולנו סיור נעים. אז יאללה, בואו. אנחנו צופים ללטרון. לטרון, נקודה חשובה על אם הדרך בין ירושלים לבין השפלה, יפו, היום תל אביב. ובמשך כל שנות ההיסטוריה, היה פה יישוב חשוב, כבר בתקופת המקרא, אחר כך, בתקופת יותר מאוחרות, אמאוס. והיום, בעצם מודיעין תופסת את החשיבות של המיקום הזה. את מודיעין אנחנו רואים באופק, מעבר לגבעות. בלטרון הייתה מצודה צלבנית חשובה, אנחנו רואים אותה פה על הגבעה, מציצה שם בין העצים, המצודה ששלטה כאן על הדרך לפני כ-800 שנה. ובגלל החשיבות האסטרטגית של המקום הזה, היו פה במשך כל שנות ההיסטוריה קרבות קשים, ועל אחד מהם אנחנו נספר היום, על הקרב על לטרון במלחמת השחרור תש"ח 1948. יום אחרי הכרזת המדינה, ב-ה' באייר תש"ח, יום למחרת, ב-15 במאי, כובשים חיילי גבעתי את משטרת לטרון. משטרת לטרון הייתה משטרה בריטית שישבה על אם הדרך לירושלים ושלטה על הדרך כאן. ומי שהחזיק במקום עד הרגע הזה היו חיילי צבא הצלה של קאוקג'י. חיילי גבעתי שכבשו את המקום קיבלו הוראה לעזוב ולרדת דרומה כדי לפתור בעיות קשות שהיו בחזית הדרומית מול הצבא המצרי. מי שנשאר במקום היו חיילים של חילות השדה, חיש. אלה חיילים פחות מיומנים, פחות מקצועיים, ורבין, שהיה מפקד חטיבת הראל, יעץ לרמטכ"ל בפועל, יגאל ידין, להשאיר ולפחות כוח מגבעתי, אבל ידין אמר שהשמיכה קצרה מדי. ואם אנחנו נמשוך אותה לפה, לא יהיה לנו איך למשוך אותה במקום אחר. שלושה ימים אחר כך, ב-18 במאי, דרך אגב, זה בדיוק היום של נפילת הרובע, הירדנים כובשים את לטרון ללא כל קושי. בשבועות הבאים, בחודשים הבאים, יש פה ניסיונות עקשנים, פעם אחר פעם, במבצעים שונים, לכבוש את משטרת לטרון מידיהם של הירדנים, אבל ללא הצלחה. הקרבות נגמרים במספר בלתי נתפס של לוחמים הרוגים, 168, שזה מספר שהיום קשה לנו להבין אותו, אבל תחשבו על מושגים של תש"ח, כשהיישוב בארץ כל כך קטן, זה מספר באמת בלתי נסבל. ובסוף הקרבות הללו, לטרון נשארת מובלעת ירדנית מעבר לגבול במשך 19 שנה עד מלחמת ששת הימים. מה כל כך היה חשוב בלטרון? אז קודם כל אמרנו קודם, הדרך לירושלים עברה פה. זה נכון. אבל עם הדרך עוד יכולנו להסתדר, הרי כבר סללו את דרך בורמה, כאן מדרום לנו, שהייתה יכולה לעקוף את הבעיה הזאת. אבל הסיבה שבגללה היה כל כך חשוב להחזיק בלטרון, היא בגלל תחנת שאיבה של קו המים שעלה מראש העין לכיוון ירושלים, והיו לו כמה תחנות שאיבה בדרך לקו המים הזה, ואחת התחנות הייתה פה בלטרון, והיה ברור שמי ששולט על תחנת השאיבה הזאת, שולט על המים לירושלים. וירושלים לא יכלה להרשות לעצמה להיות בלי מים.
והמערכה כאן בלטרון הייתה בעצם המערכה על ירושלים. אפשר לומר שלמרות שהפסדנו בקרב, אנחנו ניצחנו במערכה, בגלל שהירדנים נאלצו להסיט לכאן את מיטב הכוחות שלהם. ואם היינו מניחים להם כאן בלטרון, הכוחות האלה היו מרוכזים בירושלים, ויכול מאוד להיות, לפי מערך הכוחות, מאוד יכול להיות שהם היו מצליחים אפילו להכניע את ירושלים המערבית. אם כך, המערכה של לטרון במידה רבה היא זאת שהצילה את ירושלים עצמה, ולכן בעצם אפשר לומר שהניצחון בלטרון היה ניצחונה של ירושלים, למרות שהוא היה הפסדה שלה. לטרון יושבת על שולב של עמק איילון. בעמק איילון התרחשו כמה קרבות היסטוריים מאוד מאוד חשובים. הקרב של לטרון הוא רק אחד מהם. אנחנו מכאן מלטרון נצא להכיר את סיפורו של קרב הירואי נוסף שהתרחש כאן בעמק איילון. בואו איתי. עמק איילון מקפל בתוכו את ההיסטוריה המופלאה של הארץ שלנו. איילון הייתה יישוב בתקופת המקרא, שעל שמו נקרא העמק, שהיום מודיעין מסתרת על שולב. איילון המשיך להיות יישוב גם בתקופות מאוחרות יותר, ואנחנו יושבים כרגע ליד מעיין הכפר איילון, בתקופה הרומית ביזנטית. המבנה הגדול הזה, בית הקשתות הזה, הוא מבנה רומי שישב על הבריכה של המעיין, והיישוב הזה בעצם המשיך לתפקד בתקופות שונות עד העת החדשה. אנחנו נמצאים מעל תל איילון וצופים לכיוון עמק איילון, כשמאחורינו אנחנו רואים את המורדות של הרי בנימין ואת הכביש ההיסטורי שטיפס מעל המורדות האלה, כביש שמוכר לנו עוד מהעת העתיקה, עוד מהתנ"ך, את מעלה בית חורון, מעלה בית חורון שחיבר את השפלה עם ירושלים. ועל מעלה בית חורון התחוללו כמה וכמה קרבות מאוד מאוד חשובים. אחד מהם, נספר עליו היום, הוא הקרב של יהושע בן נון בעת כיבוש הארץ. יהושע, בראש בני ישראל, חודר אל הארץ מעבר הירדן, חוצה את הירדן. הכיבוש הראשון הוא ביריחו. לאחר מכן הוא ממשיך מזרחה אל ההר, כובש את העי, לאחר מכן בית אל, וכשהוא מגיע לראש ההר, לגבעון, גבעון הייתה עיר של כנענים, גבעונים, והגבעונים נכנעים לפני יהושע, מרימים דגל לבן ובעצם מוכנים למכור את עצמם לעבדים. מי שעוקב אחרי כל הדבר הזה ומאוד מאוד נלחץ היה מלך ירושלים. אדוני צדק קראו לו, והוא מאוד מאוד חשש שהוא הבא בתור. לא רק שהוא הבא בתור, אלא נפילתה של גבעון היא בעצם נפילתו של נפילתה של הדרך שמחברת אותו אל השפלה. מי ששולט בגבעון שולט על הדרך שירדה מירושלים, ואת זה הוא לא יכל להרשות לעצמו. יהושע בן נון עובר את הירדן, כובש את יריחו, ולאחר מכן ממשיך מערבה אל ההר, עולה וכובש את העי, ממשיך לבית אל, גבעון נכנעת לפניו, ובשלב הזה מלך ירושלים צופה במתרחש ו נלחץ מאוד. הוא מבין שהוא הבא בתור, אבל לא רק שהוא הבא בתור, אלא גבעון סמוכה אליו מאוד, נמצאת ליד גבעת זאב של ימינו, והוא מבין שהשליטה בגבעון בעצם היא שליטה בהר עצמו כבר. ומלך ירושלים מארגן כמה מלכים מהסביבה שיוצאים לנקום בגבעונים, אבל לגבעונים יש ברית עם יהושע, ויהושע נכנס לעזרתם. הקרב שבו יהושע מביס את מלכי הכנענים ובראשם מלך ירושלים הוא קרב שמתועד לנו בספר יהושע, ובואו נקרא את הדברים מתוך הכתוב. ויאמר אדוני ליהושע, אל תירא מהם, כי בידך נתתים, לא יעמוד איש מהם לפניך. ויבוא עליהם יהושע פתאום כל הלילה, עלה מן הגלגל. ויאומם אדוני לפני ישראל, ויקם מכה גדולה בגבעון, וירדפם דרך מעלה בית חורון, ויקם עד הזקה ועד מקדה. ויהי בנוסם
מפני ישראל הם במורד בית חורון, ואדוני השליך עליהם אבנים גדולות מן השמיים. עד אזקה, וימותו רבים אשר מתו באבני הברד, מאשר הרגו בני ישראל בחרב. אז ידבר יהושע לאדוני ביום ט' אדוני את האמורי לפני בני ישראל, ויאמר לעיני ישראל שמש בגבעון דום וירח בעמק איילון. את החלק בסיפור שבו הכנענים ובראשם מלך ירושלים נמלטים מיהושע במורד בית חורון, אנחנו רואים פה ממש לנגד עינינו. שיפולי הערים, הרי בנימין, מעל עמק איילון, זהו הנוף שמלווה את המנוסה של מלכי הכנענים מפני יהושע בן נון. הם יורדים במורד בית חורון. מורד בית חורון זאת הדרך ההיסטורית שירדה מן ההר לכיוון עמק איילון, דרך שלאורכה התנהלו קרבות חשובים נוספים, ובזאת בעצם יהושע משלים את המערכה על כיבושה של דרום הארץ. בספר יהושע לא מסופרים כל הקרבות, מסופר רק על קרבות בודדים, ונאמר בפירוש ביהושע שהיו קרבות נוספים שלא סופר עליהם. אז למה לספר על מה שכן נבחר? אם נשים לב, הקרב הראשון, הקרב של כיבוש יריחו, הוא קרב שהתנהל בעצם בנס אלוקי של הקפת העיר והפלת החומות, אבל הנס היה אלוקי כמעט לגמרי. הקרב השני, בקרב האי, הנס הוא אלוקי, אבל כבר יהושע בן נון וחייליו כבר עושים מעשה, הם עושים מערב, הם רודפים אחרי האויב. זה כבר מעורבות יותר גבוהה של החיילים. הקרב השלישי, שהוא הקרב בעמק איילון, הוא קרב שבו נופלות אבנים מן השמיים, אבל הקרב הזה הוא קרב שיהושע מנהל בעצמו, והמנוסה של מלך ירושלים היא מנוסה לא בעקבות, לא מפני הקדוש ברוך הוא, שהוא זה שממטיר את האבנים מן השמיים, את האלטילריה, אבל יהושע וחייליו רודפים אחריו. בעצם, בכל פעם, הקרבות נהיים יותר ויותר אנושיים. בדרך הזאת, הקדוש ברוך הוא בעצם מחנך את בני ישראל לקחת את האחריות לידיהם. זה כבר לא המדבר שבו יש באר שמתגלגלת לידך ומן שאתה מקבל מן השמיים ועמוד אש וענן. לשלב שבו אתה צריך לעבור לארץ שבה אתה צריך להחזיק ביד אחת טוריה, ביד השנייה אתה צריך להחזיק כלי נשק, לדעת להגן על עצמך, לאבד את האדמה, לחיות חיים ארציים. את השלב הזה הקדוש ברוך הוא מחנך את בני ישראל בהדרגה, הוא מעביר אותם לאט לאט אל השלב הבא, שהוא שלב החיים המעשיים, הארציים, בארץ ישראל, כמובן, תחת השגחה אלוקית. בתחומי העיר מודיעין נמצאו כמה אתרים עתיקים, אולי המעניין ביותר שבהם נמצא כאן. במבט ראשון, ריבוע של אבנים, מה כל כך מעניין? אבל כשמבינים מה היה פה, אנחנו מבינים שמאחורי האבנים הדוממות האלה יש סיפור מרתק של כפר יהודי שהיה כאן, בתחומי מודיעין של ימינו, בימי בית שני. בימי בית שני, בזמן שבית המקדש היה קיים, יהודים שהגיעו מכל מיני מקומות בעולם לירושלים, עשו את דרכם לפעמים מן המערב, ואת הדרך לירושלים הם עברו דרך כאן. השרידים של המבנה שאני כרגע עומד ממש על אבן הסף שלו, אלו שרידים של בית כנסת מימי בית שני. מבנה רבוע שבמרכזו שתי שורות של עמודים, רואים רק את הבסיסים שלהם. עמודים שתמכו עליהם, מעליהם תקרה, ולאורך הקירות ספסלי אבן שעליהם ישבו המתפללים. בית כנסת הוא מקום שבו אנחנו יודעים, אנחנו באים להתפלל, באים ללמוד תורה. בית כנסת הוא מקום לשימושים היום, בימינו, לשימושים של קהילה דתית. בית כנסת הוא משהו שמוכר לנו גם ממקורות התקופות של העת העתיקה. אבל החוקרים חשבו עד לפני לא הרבה זמן, חשבו שבית כנסת הוא מוסד ציבורי שבעצם תפס את מקומו מאז החורבן. כלומר, אחרי החורבן, בית המקדש חרב, אין יותר מרכז דתי, ואם אין מרכז דתי, אז כל מקום שבו חיים יהודים הם צריכים להקים למרכז משלו. יש את האמירה מפורסמת בגמרא, ועשו לי מקדש מעט, אלו בתי כנסיות. מקדש מעט. כלומר,
בית מקדש בא למלא תפקידו בעצם של מקום לכינוס דתי. והנה בא המחקר הארכיאולוגי שהתפתח מאוד בשנים האחרונות וגילה שבית הכנסת הוא משהו שכבר היה קיים עוד לפני החורבן. האמת היא שגם המקורות ההיסטוריים כמו יוסף ומתתיהו ופילון ואחרים מזכירים את הדבר הזה, אבל לאזכורים האלה לא היו ביטויים של ממש בשטח. והנה התחילו גילויים, זה התחיל במצדה וגמלה והרודיון והמשיך גם פה לאזור השפלה, בתי כנסת שבעצם מלמדים אותנו שלא מדובר במוסד שנוסד אחרי החורבן אלא עוד לפני כן. אבל אם יש בית מקדש, מה עושים בבית כנסת? בית כנסת שימש למקום מרכזי עבור הקהילה, התפללו בו ולמדו בו, אבל לאו דווקא רק זה. בית כנסת זה מילה שמגיעה מהמקום של התכנסות, מקום שבו מתכנסים. ובמקום שבו התכנסו, עשו כל מיני פעילויות, עשו אספות חברים, השתמשו בו כבית אירוח, השתמשו בו כבית ספר ושימושים נוספים. בית הכנסת של ימינו נראה אולי רק לשימושים דתיים, אבל זה לא אומר שבכך היה ככה מראשיתו של המושג הזה כמו שאנחנו מכירים אותו. מה שאנחנו רואים כאן הוא אחד מבתי הכנסת המיוחדים והבודדים שיש בארץ ישראל מתקופת הבית השני, ומספר לנו על קהילה יהודית שישבה כאן עוד הרבה הרבה לפני שאנחנו הגענו לכאן. אם למישהו היה ספק אם מדובר ביישוב יהודי או לא, אז הנה הפתרון. מקווה טהרה אין ביישוב נוצרי, אין ביישוב מוסלמי שעוד לא באו לעולם, ואין גם ביישוב אלילי, יש רק ביישוב יהודי. והמקווה נמצא ליד בית הכנסת. במקווה הזה תארו לא רק בני המקום ובנות המקום, אלא מן הסתם גם יהודים שעשו דרכם לירושלים ורצו להגיע אליה בקדושה וטהרה. תבלו כאן. כאן נמצא מקווה הטהרה, אנחנו רואים פה מדרגות רחבות שיורדות אל חלל, אל אגן טבילה, כשהקירות שמסביב, עוד אפשר לראות את שרידי הטיח, שציפה את הקירות כדי למנוע חלחול של המים. אנחנו נמצאים בראש גבעת התיתורה, יושבים על גבי שרידי מצודה צלבנית שנבנתה כאן לפני כ-800 שנה בחלשה עליהם הדרך. הצלבנים לא היו ראשונים שזיהו את היתרון של מודיעין. שרידי יישוב של בני אדם, יש פה עוד מהתקופות הפרה-היסטוריות, דרך, תקופות מאוחרות יותר ועד העת החדשה. אחת השכבות של התקופות שהתגלו כאן בחפירות הארכיאולוגיות שהתנהלו ומתנהלות פה, זה יישוב מהתקופה ההליניסטית, כלומר מהתקופה היוונית. זו תקופה שאנחנו מכירים את האזור הזה היטב דרך הסיפור של מרד החשמונאים, ואולי, מי יודע, אולי העובדה שנמצאו פה שרידים מהיישוב מהתקופה החשמונאית, אולי העובדה הזאת אומרת שפה הייתה מודיעין החשמונאית, ואנחנו לא יודעים בדיוק איפה היא הייתה באמת מודיעין של החשמונאים, אבל האפשרות שהיא הייתה פה מתקבלת על הדעת. אנחנו צופים מכאן מראש גבעת התיתורה, מזרחה, אל הרי ירושלים, פרוזדור ירושלים, עמק הילון, הכפר בית צירה הסמוך אלינו, הרי בנימין, גבעה בולטת, עליה נמצא יישוב חרשה שבגוש תלמונים, ובהמשך קריית ספר מודיעין עילית. בגלל המיקום האסטרטגי של מודיעין והגבעות שחולשות עליה, גם כאן התנהלו קרבות קשים מאוד במלחמת העולם הראשונה בין העות'מאנים לבין הבריטים. בקרב הכרעה מאוד מאוד קשה שהיה כאן בתחילת חודש דצמבר 1917, הצליחו החיילים האוסטרליים והבריטים להכניע את העות'מאנים, ובקרב מאוד קשה שהיה פה, נהרגו פה כ-100 חיילים עות'מאנים ועוד כ-60
בריטים, וזה היה אחד הקרבות החשובים, כי הוא בעצם היה עוד מסמר בארון המתים של השלטון העות'מאני בארץ ישראל. טוב, תודה רבה למדרשת ראשית ירושלים, לפנחס חוטה לצלם, ולעיריית מודיעין, מכבים רעות, שבהחלט עשתה משהו חשוב, שלקחה על עצמה את הפרויקט, המאוד משמעותי הזה, של הבנת משמעותה ההיסטורית של העיר הזאת, ומקומה במהלך הדורות. אז אנחנו אולי במידה מסוימת כהשלמה לסיור הזה, רוצים קצת להרחיב בנקודה אחת. אני בטוח שאתם התעייפתם בסיור, אבל מכיוון שמצאים קרוב למטבח, אתם יכולים לקום ולקחת לעצמכם כוס קפה. הנקודה שבה אני רוצה להרחיב בדברים הבאים היא על תקופת ההתנחלות, התקופה שבה בני ישראל מתחילים להתנחל בארץ. ולשם כך, אנחנו רגע אחד, אני אעשה שיתוף. אנחנו נתמקד בסיפור ההתנחלות, או בתקופת ההתנחלות, באזור שלנו, באזור של מודיעין. ונתמקד דווקא בסיפור של בני יוסף, ומתוך כך נתמקד באזור שלנו. נתחיל בזה שאפרים ומנשה בני יוסף נולדו במצרים. מסופר בסוף ספר בראשית, וליוסף יולד שני בנים, בטרם תבוא שנת הרב אשר ילדה לו אסנת בת פוטיפר הכהן און, ויקרא יוסף את שם הבכור מנשה, כי נשן אלוהים את כל עמלי ואת כל בית אבי, ואת שם השני קרא אפרים, כי יפרני אלוקים בארץ עוני. ובהמשך, וישב יוסף במצרים, הוא ובית אביו, ויחי יוסף 110 שנים. והיה יוסף לאפרים בני שילשים, גם בני מחיר בן מנשה יולדו על ברכי יוסף. ויאמר יוסף אל אחיו, אנוכי מת, ואלוקים פקוד יפקוד אתכם, ואלה אתכם מן הארץ הזאת, אל הארץ אשר נשבע לאברהם, ליצחק וליעקב. אפרים ומנשה לא נולדו בארץ ישראל. הם גם לא ראו אותם מעולם. אפילו לא בגוגל ארף. הם היו נסיכים, חיו בארמון, למדו בקולג' פרטי, והיו עם נתינות אמריקאית. אבל הם תמיד ידעו שמצרים היא לא הבית שלהם. הם הכירו היטב את צוואת סבא יעקב לאביהם, ליוסף, הצוואה של ואני נתתי לך שכם אחד אל אחיך, וידעו שהצוואה הזאת מחייבת קודם אותם, בראש ובראשונה אותם, בתור ממשיכי הדור הבא. רב סעדיה גאון אפילו מפרש שכאשר קנה יוסף את אדמות מצרים בשנות הרעב, הוא קנה שטחים בארץ ישראל עבור צאצאיו. ואם אנחנו נעיין בעומק בפסוקים, אנחנו נגלה עד כמה עמוק היה החינוך הציוני שבני יוסף קיבלו מהבית. אנחנו מדפדפים לספר במדבר, פרק כ"ו, פרק שעוסק במניין בני ישראל במדבר. וכאן אנחנו מגיעים לבני יוסף. בני יוסף למשפחותם מנשה ואפרים. בני מנשה למחיר, משפחת המחירי. ומחיר הוליד את גלעד, לגלעד משפחת הגלעדי. רגע נעצור שנייה פה, כדי לשים לב שמחיר בן מנשה קרא לבנו גלעד. מה זה אומר? אנחנו הרי יודעים שלימים בני מנשה אכן התיישבו בארץ הגלעד. ארץ הגלעד זה אותו אזור שמשתרע ממזרח לירדן, תחומי ממלכת ירדן של ימינו, כן?
בין נחל ירמוך לבין נחל יבוק, ארץ הגלעד, מנשה, בני מנשה באמת עתידים להתיישב שם. ואם הוא קורא לבן שלו כבר בשלב הזה גלעד, זה אומר שאפשר להבין, תכף אנחנו ננסה לחדד את ההבנה הזאת, שכבר במדבר היה לו ברור לאן פניו מועדות. ולבנו הוא קרא על שם הנחלה המיועדת לו. מחיר התחנך בבית שבו בבית היה תלוי על הקיר בסלון מסמך ברית בין הבתרים. הוא ידע שהבית האמיתי נמצא בארץ ישראל, וכידוע אדם קורא לילדיו בשמות שמבטאים תקווה, מבטאים חלומות, מבטאים שאיפות. אבל אם אנחנו נען בהמשך של אותה רשימה, אנחנו נגלה שהמגמה הזאת לא מקרית. בואו נען מעט בהמשך הרשימה. אלה בני גלעד, יעזר, משפחת היעזרי, לחלק משפחת החלקי, ועשריאלי, משפחת העשריאלי, ושכם, משפחת השכמי, ושמידה, משפחת השמידאי, וחפר, משפחת החפרי, וצלופחד בן חפר, לא היו לו בנים כי עם בנות. תכף נגיע לבנות צלופחד, אבל לפני כן נשים לב שבין השמות אנחנו מוצאים שמות של עוד שני מקומות, שגם הם עתידים להיות מקומות בנחלת בני מנשה. האחד הוא שכם, והשני הוא חפר. כן, וזה מלבד גלעד שהזכרנו. איפה זה חפר? איפה זה שכם אנחנו יודעים? שכם נמצאת בלב השומרון. לגבי חפר, אנחנו מכירים מספר מלכים, שבין מלכים א', שבין 12 הנציבויות של שלמה, נזכרה ארץ חפר, ובירתה ארובות. יש קצת התלבטות לגבי הזיהוי של ארובות. היום מקובל לומר שחפר נמצאת מזוהה בתל שנקרא תל מוחפר בצפון השומרון, מצפון לעמק דותן, וארובות מזוהה עם נרבתה שבמערב צפון השומרון. ואנחנו יודעים שהיום עמק חפר הוא שמה של מועצה מקומית באזור, בצפון השרון, אבל הסיבה לכך היא שאחרי מלחמת השחרור השומרון לא היה בידינו, ואזור חדרה כונה, היה מקובל לכנות את אזור חדרה בצפון צפון השרון, היה מקובל לכנות בשם השומרון. יש שם אפילו ביישוב גן השומרון, לא רחוק משם, ולכן לקחו את הביטוי חפר ובעצם הכילו אותו על המקום הזה. אבל באמת האזור של חפר הוא צפון השומרון, ושכם זה לב השומרון, ובאמת מדובר באזורים שעתידים להיות בנחלת מנשה. מה שאנחנו עכשיו זאת עובדה מעניינת, כן, יונה הנביא כותב, יובל היה מגת החפר, ואתה צודק, רק שגת החפר זה לא חפר, גת החפר מזוהה בגליל התחתון, במקום, בכפר שנקרא משהד, ליד נצרת, אבל זה גת החפר. על כל פנים לענייננו, העובדה שאנחנו כרגע מבליטים היא עובדה מעניינת, כי הכיוון מחשבה הזה לוקח אותנו לסיפור של בנות צלופחד. בנות צלופחד מתעקשות לקבל את הנחלה שלהם ולא מוכנות להתפשר על שום נחלה אחרת. ותקרבנה בנות צלופחד, בן חפר, בן גלעד, בן מחיר, בן מנשה למשפחות מנשה בן יוסף, ואלה שמות בנותיו, מחלה, נואב וחוגלה, ומלכה ותרצה. ותעמודה לפני משה ולפני אלעזר הכהן, ולפני הנשיאים, וכל העדה פתח אוהל מועד לאמור, אבינו מת במדבר, והוא לא היה בתוך העדה הנועדים על השם, בעדת קורח, כי בחטאו מת ובנים לא היו לו. למה? יגרע השם אבינו מתוך משפחתו, כי אין לו בן, תנה לנו אחוזה בתוך אחרי אבינו. ויקרב משה את משפטן לפני השם. ובנות צלופחד מתעקשות. והשאלה היא, למה להתעקש ולמה לא להתפשר? הנחלה שתינתן להם לאחר שינשאו למישהו שהם השתתפו איתו בנחלה. בשנת 1910 התגלו בחפירות ארכיאולוגיות שהיו בתל שומרון, הלאו תל סבסטיה, שנמצא ליד היישוב שווי שומרון של ימינו, ובמקום התגלו
102 אוסטרקונים. אוסטרקון זה חרס, חרסים בעליהם כיתוב, עליהם כתובות, והחרסים כתובים בכתב עברית ומיוחסים למתוארכים, סליחה, למאה השמינית לפני הספירה, כלומר לתקופת מלכות ישראל, שפרקים מסוימים שומרון הייתה בירתה של מלכות ישראל. אגב, כעבור כמה שנים התגלו עוד קבוצה נוספת. הקבוצה, החרסים האלה שמכונים במחקר חרסי שומרון, בסך הכל די משעממים, כשיודעים לקרוא אותם. מדובר בדיווח על כך שאדם פלוני, ממקום פלוני, נתן כנראה סכום מס או מס חקלאי מסוים, וזהו. ומה זה חשוב, איזה חשיבות יש, שמישהו שילם משהו בתור מס. אז זהו, שהחוקרים מייחסים לממצא הזה חשיבות רבה מאוד, כי מלבד שמות של אנשים פרטיים, שמהם בהחלט אפשר ללמוד דברים חשובים, שמות כמו אלישה וידעיו ואדונינועם וחנן ואחימלך ועוד שמות מעניינים, לומדים גם מילים שהיו באותה תקופה, מילים, יש לנו את העברית התנכית שמוכרת לנו מהתנך, אבל זה מאוד מעניין ללמוד את העברית גם ממקור שהוא ליד התנך, ולענייננו, הרשימה חושפת שמות של יישובים בשומרון שהיו באותה תקופה. לדוגמה, הבאתי פה שתי דוגמאות מתוך החרסים הללו, כן, בשנת העשרת, מאבי עזר לשמריו, כלומר, אדם בשם אבי עזר שולח לאדם שמריו, נבל יין ישן, לאושה מיתול. תול זה שם של מקום, וחושבים שהכוונה היא שזהו המקום שלימים שמו ישתמר בטול קרם. בחרס אחר, בשנת התשיעית מייצת, לאבינועם נבל יין ישן, יצת, גם שם שנשמר עד ימינו בכפר ערבי, מצפון לילון מורה של ימינו, כפר יציד, ויש לנו עוד דוגמאות לכך, אני לא ארחיב בזה, שם של יישוב כמו אל מתן, שמכונה בימינו עם אימתין, וחצרות שמזוהים עם הצירת השמליה, ועוד. חלקם אומנם לא מזוהה, אבל כמה מהיישובים שנזכרו ברשימה, מזוהים מאוד, גם אם אנחנו לא יודעים לזהות אותם בשטח, מכירים בהחלט את השמות. ישנו בחרסי שומרון יישוב שנקרא חוגלה, וישנו יישוב שנקרא נועה. ושם של יישוב אחות נוספת ממשפחת בנות צלופחד, לא נזכר בחרסי שומרון, אבל אנחנו לגמרי מכירים אותו ממקורות אחרים. זהו היישוב תרצה, שנמצא אם אנחנו רואים פה את המפה, זאת העיר שומרון, שכם נמצאת כאן, והעמק שיורד משכם בהתחלה צפונה ואחר כך מזרחה לעמק הירדן, זהו נחל תרצה, שנקרא על שם היישוב תרצה, שבימינו נמצא בתחומי הכפר פרה. והשמות הללו, שמות צלופחד, שאנחנו מוצאים אותם יותר מאוחר ביישובים בשטח, זה דבר שמחייב אותנו לעיון. כשאנחנו חושבים על זה שבני מנשה נותנים את השמות של הילדים והילדות שלהם, שהם שמות של יישובים, עוד לפני שבכלל הם מגיעים לארץ, אנחנו מבינים שהם יודעים לגמרי לאן הם מגיעים, הם יודעים לאן הולכים, המטרה ברורה, ויש כלי מיד להגיע לנחלות שנקבעו ראש, זה לא שהם יגיעו לארץ, אז נראה מה יהיה, ויהושע יעשה גורל, היה גורל לגבי שבטים אחרים, צריך לבדוק כל שבט מה קרה איתו, אבל לפחות לגבי בני מנשה, הם ידעו לאן הם הולכים, ידעו לאיזה אזור הם הולכים, מהו חבל הארץ שמחכה להם, והשמות, שואל פה אלמוני, אולי השמות ניתנו מאוחר יותר, על שם אנשים, זה יכול להיות, אלא שאנחנו כבר רואים במדבר את המגמה הזאת, אנחנו רואים במדבר שהשמות האלה כבר קיימים, זאת אומרת, השם גלעד הוא כבר קיים, ואנחנו רואים שהם הולכים לקראת שמות שהם מייעדים את עצמם להם.
המחשבה הזאת, היא, אני חושב שהיא משנה את התפיסה לגבי הבנת הכתובים. כי אם אנחנו נזכרים שוב שדובר במנשה, מנשה בן יוסף, ומנשה היה, זכור, היה אח, אפרים, ואפרים גם הוא נזכר בהקשר הזה בסיפור מעניין. הסיפור הזה מופיע בדברי הימים, הסיפור הזה מופיע בדברי הימים, פרק, שנייה, מפריע לפה הסרגל של הזום, תכף הוא יסתלק. טוב, אני בכלל יקטין פה את המצגת, כי אני לא רואה את הפסוקים. דברי הימים א', פרק ז', פסוק עבדייד. ובני אפרים, הכתוב כאן, מונית את צאצאי אפרים, אפרים בן יוסף. ובני אפרים, שותה לך וברד בנו ותחת בנו, ואלעדה בנו ותחת בנו, וזבד בנו, מדובר פה על שושלת של דורות, ושותה לך בנו ועזר ואלעד, והרגום אנשי גת הנולדים בארץ, כי ירדו לקחת את מקניהם, והתאבל אפרים אביהם ימים רבים, ויבואו אחיו לנחמו, ויבואו אל אשתו, ותער ותלד בן, ויקרא את שמו בריאה, כי ברעה הייתה בביתו. כלומר, יש כאן סיפור קשה על בני אפרים שיוצאים לארץ ישראל, והם נתקלים באנשי גת, והם אנשי גת הורגים אותם, ואפרים אביהם מאוד מאוד מתאבל, ולאחר מכן נולדת עוד בת שקוראים לה בריאה, והיא צריכה כל החיים שלה להסתובב עם השם הזה, בידיעה שהיא נקראת ככה, בגלל שבראה הייתה בביתו. אבל לבריאה הזאת הייתה אחות, בת נוספת של אפרים, וביתו שערה, ותיבן את בית חורון התחתון, ואת העליון, ואת אוזן שערה. מה בעצם קורה כאן? יש פה את האישה הזאת, ביתו של אפרים, קוראים לה שערה, והיא רואה מה קרה בבית, והיא רואה את האבל הכבד שתפס את אבא שלה, והיא שואלת את עצמה מה אני עושה מכאן, איך אני מתקדמת מכאן, מה אני עושה הלאה. והיא רואה את האבל הכבד בבית, אבל היא מחליטה לא לקפור, שהאבל לא יקפיא אותה, ולא בעצם ייקח אותה למקומות שאבא שלה נמצא, מבחינה נפשית, והיא אומרת, אם האחים שלי נהרגו, שם בארץ ישראל, אני קמה ועושה מעשה, אני אלך בעצמי, ואני אשלים את המלאכה שהם התחילו בה. אני אבוא לארץ, ובנחלה המיועדת לנו, אני אקים יישובים חדשים. והיא, לכאורה הנסיכה, כן, המפונקת מבית, כן, הנכדה של משנה למלך מצרים, עוזבת את כל התפנוקים והמזרקות בחצר של הארמון, ויוצאת צפונה והולכת לגאול את האדמות שכך היא מבינה ששייכות למשפחה. וזה דבר מדהים. זה מדהים א', כי אנחנו נמצאים כרגע מבחינת פרשיות השבוע שאנחנו כרגע נמצאים בתוכן, אנחנו נמצאים כרגע בתוך סיפור של יציאת מצרים. ונדמה לנו, ונדמה לי שבצדק נדמה לנו, נכון, בתלת בן להיקרא את שמו בריאה, נכון, סליחה, אמרתי בת, סליחה, נכון, בריאה, הוא בן, כן. והסיפור הוא הסיפור שאנחנו כרגע קוראים, סיפור יציאת מצרים, הוא סיפור שמותיר בנו את הרושם הפשוט והמוצדק, שכשבני ישראל יוצאים ממצרים, מדובר באירוע שהוא כלל ישראלי, כלומר, כולם משתתפים בו. משה רבינו מנהיג את כל עם ישראל, ולאחר מכות מצרים,
יוצאים, כמו שקראנו בפרשה, יוצאים ממצרים, קריאת ים סוף, כל בני ישראל נמצאים שם, מתן תורה, אפשר לעלות על הדעת שכל בני ישראל, לא כל בני ישראל היו במתן תורה, הרי למי ניתנה תורה אם לא לבני ישראל, אז יכול להיות שלא כל בני ישראל היו במתן תורה, בא הסיפור הזה, ומצטרף למה שראינו קודם, ופתאום פותח את ההבנה לאפשרות חדשה. האפשרות היא שזה לא חייב להיות, לא חייב להיות שכל בני ישראל היו ביציאת מצרים. היו כאלה שיצאו קודם, והם היו חלוצים, הם היו גיבורים, הם יצאו והקדימו את בעצם הקדימו את יציאת מצרים ואת ההתנחלות. חז"ל דווקא לא זכרו לטובה את שנייה אחת, אני אעזור למסך המלא. חז"ל לא זכרו לטובה את היוזמה הזאת. רגע, תכף נעזור לתמונה הזאת. המדרש בילקוט שמעוני אומר, רבי אליעזר אומר, כל אותן שנים שהיו ישראל יושבים במצרים, היו בני אפרים יושבים בטח שאנן ושלב, עד שבא נון מבני בניו של אפרים, אנחנו מכירים אותו, זה אבא של יהושע, ואמר, נגלה עליי הקדוש ברוך הוא להוציא אתכם, בגאות ליבו שמזרע מלוכה ושהם גיבורי כוח במלחמה, עמדו ולקחו בניהם ובנותיהם ויצאו ממצרים, ועמדו המצרים והרגו כל גיבוריהם. כלומר, מה שחזל פה אומרים, מה שרבי אליעזר אומר, סליחה, זה שזה לא היה מעשה חיובי. לא הייתם צריכים ללכת ולעשות מעשה כזה באופן עצמאי. כן? זה בא כתוצאה מגאווה בלב. חשבתם שאתם מזרע מלוכה? זאת אומרת, מה, אתם מגיעים, כאילו, אתם צאצאיו של יוסף, אז בטח אתם אלה שיכולים להחליט מה אתם רוצים לעשות. אתם גיבורים. לא, מה אתם כאלה גיבורים גדולים? הנה, הם לא הצליחו לעמוד במשימה הזאת. אבל רבי אליעזר בעצם אומר לנו, שמה שהבנו מהפסוקים הוא נכון, ולא צריך להיבהל מזה. כן, היו כאלה שחשבו שאפשר לצאת ממצרים לפני יציאת מצרים, והלכו ועשו מעשה. אז אנחנו מכירים את הסיפור הזה של בני אפרים, וראינו קודם את בני מנשה שכבר מוכנים, אתם יודעים לקראת היד שאליו הם הולכים, ויכול להיות שזה קצת צריך לשנות את ההבנה שלנו לגבי כל הסיפור. אבל בואו נחזור עדיין לשערה. שערה, אם אנחנו חוזרים לפסוקים שקראנו קודם, שערה בונה את בית חורון עליון, בית חורון תחתון ואת אוזן שערה. בית חורון עליון ובית חורון תחתון, אלו מישובים שנזכרים בעוד הקשרים במקרא, לספר יהושע וגם אחר כך, והם מזוהים בימינו באופן די ודאי עם כפרים ערבים שנמצאים ממזרח לעיר מודיעין, וליד הדרך הראשית שעולה ממודיעין לירושלים, כביש 443, ואלו הם הכפר בית רור הפוקה ובית רור התחתה. בית רור זה, לפי הסברה המקובלת וההגיונית, זה שימור של השיבוש, עם רוב הדורות, כן, של המילה חורון, בית רור הפוקה זה בית חורון עליון, ובית רור התחתה זה בית חורון תחתון. כאמור, שני כפרים שמוכרים בימינו ונמצאים לא רחוק ממודיעין, ובאמת נמכרים עליון ותחתון בגלל ההבדל הגיאוגרפי שלהם, שביניהם. זאת אומרת, הם יישובים מאוד קרובים בסך הכל, וכמה קילומטרים בודדים, אולי 4 או 5 קילומטר, אבל הפרש הגבהים ביניהם מאוד מאוד משמעותי, ובין שניהם עוברת הדרך הראשית העתיקה, מעלה בית חורון שהזכרנו בסיור, ובקטע הזה התלול הוא קטע שמאוד מפותל, והוא גם הסיבה למה דווקא שם התחוללו קרבות שהזכרנו ולא הזכרנו בסיור, אבל למה דווקא שם התחוללו קרבות קשים. אם כן, שני יישובים האלה, בית חורון עליון ובית חורון תחתון, הם יישובים שמזוהים באופן ודאי. גם נמצאו בהם שרידים מתקופת המקרא. מה שלא ודאי הוא היישוב הנוסף, אוזן שערה. אבל אם אנחנו הולכים לפי ההיגיון
היגיון שמאוד מקובל בחקר של ארץ ישראל, היגיון שאומר ששמות של היום, כלומר שמות ערביים, הם שמות שמשמרים שמות קדומים. הזכרנו בסיור את מודיעין, את השאלה איפה מודיעין, אז יש מנסים לזהות אותה לפי שימור שם. כן, בית הכנסת העתיק שראינו במודיעין נקרא אום אלומדן, יש אומרים אולי זה מודיעין. מצפון למודיעין יש כבר שנקרא אלמידיה, אולי הוא משמר את השם מודיעין. בחרסי שומרון ראינו כמה דוגמאות לזה. הדוגמאות לזה רבות מאוד. ומאוד, זה מאוד נפוץ, מאוד מקובל לזהות שם קדום לפי השם הערבי של ימינו. יכול להיות, אני לא אומר את זה בביטחון, אבל יכול להיות שבית סירה, הכפר הגובל במכבים מצפון, אולי הוא הכפר שמשמר את השם, את השם הקדום שערה, או אוזן שערה. מאוד יכול להיות, וכשאנחנו מסתכלים על הפסוקים, משהו פה נתקע לי במצגת, רק שנייה, הוא לא זז, לא קדימה ולא אחורה. שנייה אחת. אוקיי, לא, ביש. שנייה, יש לי פה בעיה מצגת, משהו תקוע לי, עוד שנייה אחת אני אנסה לפתור את זה. טוב, אני לא אטריח אתכם. טוב, זה פשוט נתקע לי, אני לא יודע, אבל לא נורא, אני אגיד את הדברים בעל פה. ויותר מאוחר, כשאנחנו מגיעים לספר יהושע, יותר מאוחר, אני מתכוון, יותר מאוחר לסיפור שכרגע קראנו על שערה, האישה המיוחדת הזאת שמקימה שלושה יישובים, אנחנו מגיעים לספר יהושע, ובספר יהושע נזכרים גבולות הנחלה, זה הפסוקים שאנחנו לא רואים, כי נתקע לי המצגת, אני אגיד אותם בעל פה, שבספר יהושע אנחנו שומעים על גבולות הנחלות, הגבולות שהפרידו בין השבטים, וכשאנחנו מגיעים לגבול שהפריד בין שבט אפרים לבין שבט בנימין, אנחנו שומעים שבית חורון עליון ובית חורון תחתון היו יישובים על הגבול. כלומר, המשמעות היא ששערה בעצם ביישובים שהיא מייסדת, היא קובעת את הנחלה של השבט שלה, לדורות, לימים, כשיבואו בני ישראל לארץ ישראל, לארץ כנען, והתיישבו בה, בעצם הם יגלו שהיישובים כבר בשטח, כבר קובעים את הגבולות של הנחלה העתידית. ואם אני רוצה לסכם את מה שאמרנו, אז אנחנו בעצם שמים לב, קודם כל, שהדמות הזאת של שערה, נדמה לי לפחות, שהיא קצת לא כל כך נזכרת, או היא קצת נשכחה בתודעה שלנו, אבל מדובר באישה כמה נשים יש לנו כמותה בתולדות עמנו, אישה שיוצאת בכוח, בראש חלוץ מהגלות, עולה לארץ מצרים, לארץ ישראל לפני כולם, ומקימה במו ידיה שלושה יישובים, זה סיפור שאותי מאוד מאוד מרשים, וכל זה קורה לידינו, באזור שלנו של מודיעין, וההבנה בעצם, ההבנה של הסיפור, של סיפור יציאת מצרים, שבעצם לאור מה שראינו כאן עם בני יוסף, אפרים ומנשה, שמסתבר שהם מודעים היטב לנחלות שלהם, עוד לפני כל המהלך של ההתנחלות, של תקופת ההתנחלות ותקופת תקופת יהושע בן נון, התודעה הזאת של הנחלות שלהם מונחת להם היטב כבר בראש, הם יודעים לאן הם הולכים, והם מסמנים כבר מראש את המטרה. ובזאת בעצם אנחנו נסתפק, נעשה עוד פעם לסדר את המצגת, ובינתיים אנחנו נשמח, אם יש שאלות, אני אסתכל ואני אשמח לענות עליהן. טוב, קודם כל הנה בית סירה, כפי שנראית מתוך ממכבים, ממצפה אמנון, במכבים, כן,
ואוקיי, ואנחנו נסתפק, הנה זה הפסוקים שאנחנו, שלא היו לי, אז הנה, ויהי גבול בני אפרים משפחותם, ויהי גבול נחלתם, מזרח התרות הדר, עד בית חורון עליון, וכולי, ואני לא קורא את ההמשך, אבל אנחנו רואים פה את בית חורון עליון, שיושבת על הגבול בין אפרים לבין מנשה, לבין אפרים לבין בנימין. אוקיי, שאלות בבקשה, שימור שם מתאפשר, כותב ירוחם קנטמן, רק אם יש רצף יישובים מסוים. ברשימת הרי אפרים, השם אוזן שערה לא נכלל. וצודק ירוחם. לא תמיד יש לנו את הרציפות ההתיישבותית, וזה נכון. בכלל, יש יישובים שאנחנו, הנתק של השם שלהם נמשך הרבה יותר זמן, יש דוגמאות רבות לכך שהנתקים, הם הרבה יותר רחבים מבחינה היסטורית. רק מה? ההנחה שאומר רוחם, והוא צודק בכך, שכדי שיהיה שימור של שם, חייבת להיות רציפות התיישבותית. מה זאת אומרת? זאת אומרת שהרי יש יישובים שבמשך הדורות חרבים ונעזבים מכל מיני סיבות. הרי אם יישוב חרב ונהרס, בפעם הבאה שמישהו יבוא לשבת בו, או שהוא ישאל בסביבה איך קוראים למקום הזה, או שהוא ייתן לו שם חדש. אם הוא ייתן לו שם חדש, אז השם הקדמון הלך לאיבוד. אבל אם השם הקדמון נשמר, זאת אומרת שיש רציפות של התיישבות. או אם היו הפסקות על זה, הפסקות קצרות, כי המתיישבים החדשים, היה להם את מי לשאול באזור איך קוראים ליישוב. והשיטה הזאת באמת שיטה שהיא מאוד שימושית בחקר של ארץ ישראל, בזיהוי של אתרים. ואיפה מחמטת, שואל שמעון, אוקיי, זה לא נושא כרגע, מחמטת זה עמק שמשתרע, אם יורדים מצומת תפוח צפון לכיוון שכם, נוסעים לאורכו של עמק, זהו עמק המחמטת, וכותב יובל, העובדה שבני מנשה לא הצליחו להתנחל בגלל היער, מסרת לידי הקדמת ההתנחלות, ואחר כך קריאת השמות על השטח. כן, זה נכון, ובני מנשה באמת מתלונים לא על כל הנחלה, על חלק מהנחלה, שהיא מכוסה ביערות וגורמת להם בעצם קושי להתיישב. גם הם התלוננו גם על הכנענים שמקשים עליהם. תודה רבה. אוקיי. אז אם זהו, אז אני שוב מודה לכם על ההקשבה ועל ההירנות. אני מודה למדרשת ראשית ירושלים. וכאמור לעיריית מודיעין מכבים רעות. שנתראה בשמחות ובטוב, בעיקר בבריאות. תודה רבה, כל טוב.